وسيم ماشي يا حبيبي. لا تخاف، بدي ادخلك بس على الفيلم تاع الرخيم. רמי. איך שורפים לי את המיסים, ככה. מה אתה מצלם? אפשר לחשוב שאתה גר בזמר שאתה לא רואה את זה כל יום. די, אתה גר בטוח. אני מצלם את המסיבה, יא אהבל. מצלם את המסיבה שלנו. מצלם את המסיבה. בוא'נה. עכשיו פה זה לא סיכון. הנה, עלה לו פירך אותי. תקשיב, תכלס, זה לא יכול לקרות. אני הולכת ישר. לא לצלם. לא, מה זה באמת הוא לוקח אותי סע הביתה. צרפת שלכם, מגרר? אין לזה! עלה, אתה עובד? איזה עובד? בוא ניקח אותי הביתה שיסע הביתה. לא צריך להדליק את הבירה, תמיד. אבל אני פסקו בחוק. אתה בדק אנשים. שרוף אבל מה, ככה? איפה הוא יא? אני גם רוצה כזה שרוף. הנה, זה פה. قلت لك هناك في الشبودين. اجيبين؟ الشبودين تحت معنين فودكا اخر شيء. لا في جرار، مش في جرار اخر شيء؟ فوق الجرار. בדיוק שם. מה קורה איתך אתה מוטי? וואלה, הכי טוב שיש, אחי. רק שימשיך ככה, הכל 10. יאללה, אחלה גפר. עמרי, ככה בסוף נראה. אחלה. מה אתה רוצה? תשאר אותך? אני אשים אותך אח שלך שמבוקש. שמור לי סטייק. יש שם עוד שלוש ביטה ירושלמית נראה לי. סטייק אם יהיה לך, אחי, סטייק מספיק גם בשביל שנה הבאה, תאמין לי. הביטות נראה לי מירושלים, אני לא יודע למה. יו, עומרי. די, עומרי. התמונה שלך תהיה באתר של דרכים. תעביר לי, אני אעלה את זה לפייסבוק. תעביר, אני אעלה את זה לפייסבוק. אני מעלה את זה לפייסבוק שלי. תצלם גם את עצמך. תצלם גם אותך. עכשיו אני אעלה לפייסבוק. ויתרתי לו בקרב ולבטל. דירה מקומית עם רמלה. אתמול היה טיוטה מקריית מלאכי לחיפה. זה סטארטר, האוטו מניע, עושה מה שרואים. צילום אחרון לפני שאנחנו מתחילים.